קורה חברים? לקחנו בורגראנץ' ואנחנו עכשיו בדרך להביא משלוח ממש שווה. תכף נראה לכם שגם לי יש, לא מגלה. טוב, אז אנחנו עכשיו הולכים והולכים והולכים, תראו קצת כדורגל וגם אותנו. עכשיו חזרנו אליהן. אז מה קורה? הייתי עכשיו בבורגראנץ' בכיכר. מה אני אגיד לכם? שימו לייק, סאפאמון ותגובה. לא יודע מה אתם שמו. מיד נראה לכם את מה שקיבלנו במשלוח. חכו שנייה, אנחנו נראה לכם את זה בבלוג הבא. מה קורה? שימו סאב, לייק, פעמון ותגובה. ותשימו לכל הסרטונים שלי לייק כבר. יאללה, תעקבו אחרינו.